נגמרו החיוכים, לא יהיו הזדמנויות, אז מיהרת למיטה חמה, ברור שמיהרת לשכב, התמלאת היסוסים וגם כמה חרדות. זה סופם של חלומות פז, ולא ישנה אם תברח מכאן. יש מקום לדאגות כל רגע, יש מקום לספק כשהוא לא בא לך. מדוע לא באת אתה? חלשים חסרי תקווה יקבלו פתאום כוחות, אין קץ של ניסים ונפלאות, נדהמת מאוד לגלות, הכל מתהפך בשנייה אחת. יש מקום לדאגות כל רגע, יש מקום לספק כשהוא לא בא לך. מדוע לא באת אתה? יש מקום לטעויות כל הזמן, יש מקום לספק כשהוא לא בא לך. מדוע לא באת אתה? מדוע לא באת אתה? מדוע לא באת אתה אליי?